אם אתם סובלים מכאבים בצוואר, באזור עמוד השדרה ובשרירים לידו והראש שלכם הולך ככה, יש לכם סוג של גיבנל, של קיפוזיס פה ואתם רוצים לתקן את זה, תנסו את זה. אנחנו נעשה את זה בשני שלבים, קודם כל אנחנו נרפא ואז אנחנו נחזק. אז דבר ראשון שאני רוצה לעשות זה להחזיק את האצבעות שלי ככה על הסנטר ולדחוף את הראש כלפי פנים ככה שיהיה לי סנטר כפול, מהצד זה יראה ככה, אתם רואים אם הראש שלי הולך בצורה כזאת, כשאני דוחף אותו, אני בעצם אאשר את עמוד השדרה ואת ואני יכול, אני בעצם לא משתמש בשירים של הצוואר ושל הראש, אני מחזיק עם היד, סופר עשר שניות ומרפא. שוב, עשר שניות ומרפא. עושה את זה חמש פעמים. תשימו לב שכשאני דוחף עם האצבעות, אני בעצם לא משתמש בשירים של הצוואר, כמו שאמרתי, זה בעצם הצוואר יכול לנוח. התרגיל השני, ואותו אנחנו עושים רק אם הוא לא יוצר לנו כאב, זה לעשות את אותו דבר, אבל כן למשתמש בשרירים של הצוואר, ואז מה שאני עושה, אני פשוט, אם אני אומר ככה, אני פשוט מכניס את הצוואר ומשחרר. מכניס את הצוואר, משתי חמש שניות ומשחרר. הפעולה הזאתי, תפעיל לי בעצם את השרירים ותחזק אותם. ולאט לאט אנחנו נופחית גם את הכאבים וגם ניישר טיפה את הקיפוזיס. אתם לא חייבים לעשות את שני התרגלים ביחד, למשל אם יותר כואב לכם את תעשו רק את התרגיל הראשון, כשהוא מוריד את הלחץ והמתח מהחוליות ומהשירים, ורק בשלב יותר מאוחר תעשו את השני. ואם אתם רוצים את שניהם, אתם יכולים כדי לשפר את היציבה ולהוריד את הכאבים במקביל. אם עוד לא עשיתם לייק והוספתם עוקב, תעשו את זה עכשיו ונתראה בסרטונים הבאים.